שלום לכולם וברוכים השבים לעוד פרק של שטוחיסט אחד בשבוע. הפעם החלטתי לעשות משהו שעוד לא עשיתי בעבר, ואני מקווה שתאהבו. כמו שכולכם שמתם לב, הדיבייט הגדול שהיה לי עם מרקוס היה בעצם רעיון שכלל שאלות ותשובות, אבל לא כלל תגובות לתשובות, שזה בעצם מה שהופך סתם רעיון לדיבייט. אז בסרטון הזה אני הולך לעבור על כל התשובות שלו ולהגיב עליהן בצורה מסודרת. שנתחיל? ליקוי הירח משמש בהרבה מקרים כהוכחה הניצחת של תומכי המודל ההליוצנטרי. הצל של כדור הארץ על גבי הירח יכול להתקיים לשיטתם רק כאשר הוא מצוי בין השמש לבין הירח. האם ניתן לדעתך להסביר את ליקוי הירח גם במודל העולם השטוח? בבקשה מרקוס, אפשר להתחיל. יש מה שקוראים לזה סלנליון, כן? יש מצב שבו יש ליקוי ירח כשהשמש נמצאת מעל האופק. בתור התחלה, אני רוצה שתשימו לב לזה שהוא לא ענה על השאלה שניר שאל אותו. ניר שאל אותו האם אפשר להסביר את הליקוי על עולם שטוח. ומה שהוא עשה זה לתת תופעה אחת מוכרת וידועה של סלנליון, שבה השמש והירח נראים יחד בשמיים בזמן ליקוי ירח, כסתירה למודל ההליוצנטרי, שטוען שהסיבה היא הצל של כדור הארץ שנופל על הירח. אני לא מתכוון להיכנס לזה כי זו לא מטרת הפרק. ההסבר על התופעה ניתן למצוא בוויקיפדיה ובפרק 19 של סדרת שטוחיסט. מרקוס עשה כאן תרגיל מוכר. הוא הסיט את הדיון משאלה שלא נוחה לו, כי הרי אין לשטוחים איך להסביר למה יש ליקוי ירח ולמה הוא נראה איך שהוא נראה. הוא בעצם אמר, אבל גם לך יש בעיה עם ליקוי ירח, ועבר נושא. יאללה, נמשיך לשאלה הבאה. על עולם שטוח, צפון זה לכיוון המרכז, דרום זה לכיוון הקצה. עד כאן אתה מסכים איתי? לא, יש רק כיוון אחד שנצביע אליו המצפן. כל השאר זה ההפך ממנו. זה בדיוק מה שאמרתי. אוקיי. אז איך ייתכן? איך ייתכן על עולם שטוח, שאדם שנמצא במלבורן, אוסטרליה, אדם שנמצא בקייפטאון, דרום אפריקה, ואדם שנמצא בסנטיאגו, צ'ילה, כולם מסתכלים לכיוון דרום, שלהם, שהוא לא אותו כיוון על פי העולם השטוח, ובכל זאת, כולם רואים את אותן קבוצות כוכבים, ואת אותו כוכב הדרום, סיגמה אוקטנטיס. כמו שרואים פה בציור, אדם שנמצא באוסטרליה, אדם שנמצא בדרום אמריקה, ואדם שנמצא בדרום אפריקה, כולם מסתכלים דרומה, זה מה שהמצפן שלהם מראה באותו רגע, שזה לא אותו כיוון, כמו שרואים ככה, ובכל זאת כולם רואים את אותם קבוצות כוכבים, ואת אותו כוכב הדרום, סיגמה אוקטנטיס. אוקיי. טוב, אני אורוגוואי, כן? ואני הסתכלתי על הדרום, כן? בדרום אין כוכב דרום כמו שיש בצפון. אין כזה דבר. יש קבוצה של כוכבים שמתגלגלת בצורה לא בדיוק עגולה כמו בצפון. פה כבר הכדור נופל שוב. גם כאן הוא לא ענה על השאלה. אני הצגתי עובדה שמתייחסת לקבוצות הכוכבים שנמצאות מדרום לגלגל המזלות, ושאלתי בהתאם איך ייתכן שאנשים שמסתכלים לכיוונים שונים רואים את אותן קבוצות כוכבים. ומה הוא עשה? הוא התחיל לדבר על זה שאין כוכב דרום, ומסלולי הכוכבים, שאגב בכלל לא הזכרתי אותם, לא מתנהגים איך שהם אמורים להתנהג. אז הייתי נאיבי וציפיתי שהמנחה יעצור אותו ויגיד לו שהוא לא יתייחס לשאלה וענה תשובה שלא קשורה לנושא. בפעם הבאה, אם דבר כזה יקרה, אני אעצור אותו בזמן אמת. נקסט. האם אתה יכול להסביר מהו החוק השני של התרמודינמיקה, ולמה לדעתך הוא סותר את המודל ההליוצנטרי? פה באמת לא רציתי להגיע איתכם, אבל למי שלא עקב, הוא מצטט במשך דקה שלמה את ההגדרה של תרמודינמיקה ואנטרופיה מוויקיפדיה, ואז נותן הסבר שהוא הכי טיעון איש קש שיכול להיות. מסביר למה לחץ אוויר לא יכול להיות ליד ואקום בלי להתייחס לשאר הכוחות שפועלים על האטמוספירה. עכשיו, ברור לי שאני לא מחדש לאף אחד את זה ששטוחיסטים לא מבינים את המילים שהם מצטטים, אבל יש מינימום של הבנת הנקרא. זאת אומרת, הוא קרא מוויקיפדיה את ההגדרה, ובכל זאת לא הבין. עכשיו, אני רוצה שתשימו לב למה קורה כשנותנים לשטוחיסט אצבע והוא רוצה את כל היד. בתור התחלה הוא שאל שתי שאלות שהוא היה צריך לשאול רק אחת. הוא שאל על איך יודעים מה קורה בשכבות התחתונות של כדור הארץ עד הגרעין, וחוץ מזה הוא שאל איך יודעים מה מהירות סיבוב כדור הארץ סביב השמש, מתחשב בזה שאיינשטיין אמר שאי אפשר לחשב מהירות של אובייקט בתנועה כשמכשיר המדידה נמצא על אותו אובייקט. לקח לי דקה ו17 שניות לענות על שתי השאלות, ואז זה מה שקרה. תעצור רגע את השעון. בגלל שנשאר לי מספיק זמן, אם מרקוס רוצה להעיר עוד איזה משהו, כדי שאני אוכל, אם משהו חסר לו במה שאמרתי, אני אוכל להמשיך. שוב, המרחק לשמש השתנה במשך
מאות שנים כל הזמן, אנחנו עדיין לא יודעים מה המרחק לשמש. כמובן שאם המרחק לשמש, איך נקרא לזה, באריסטוטינס, בניסוי של אריסטוטינס, אם השמש נמצאת במרחק של 5,000 מטר גובה, אז האדמה מתחת משטוחה. אבל שוב אני חוזר על השאלה של מה שאיינשטיין אמר. שני דברים בתנועה, אי אפשר למדוד את המרחק בין שניהם. אם הכדור הארץ מסתובב, וגם השמש נעה בכלל בחלל, כמו שמה שלימדו אותנו בבית ספר, אז איך יכולים לטעון, אם איינשטיין עצמו אומר שאי אפשר למדוד מרחק בין שני דברים שנעים, אז איך הם מדדו? או שזה שקר, זה שאתה אומר ושמעת, כמו שאמרת, למדת את זה מהבית ספר, אמרו לך, מרקוס, תן לו להשיב בבקשה. קודם כל, לקח לו 1:18 שניות רק לשאול את השאלה, אבל חוץ מזה שימו לב, הוא לא מעיר הערות על מה שאמרתי, אלא שואל שאלה נוספת. אמנם יש לה קשר למה שאמרתי והוא המרחק לשמש, אבל הוא מציג את זה בעוד טיעון נשקע שהוא הניסוי של ארטוסטנס. למי שלא סגור על הפרטים, אז הניסוי של ארטוסטנס לא התיימר לקבוע מה המרחק לשמש, ואפילו לא מה צורת כדור הארץ, אלא רק לחשב את ההיקף בהנחה שהארץ היא אכן כדור, כמו שכבר ידעו 300 שנים לפניו. גם בשאלה השנייה שהוא שאל סיימתי לענות לתוך 1.5 דקות, אבל המנחה לא אפשר למרקוס להגיב ביתרת הזמן שלי. אני מניח שגם הוא ראה את הבעיה במה שקרה שאלה אחת קודם. וזהו להיום חברים, אני מקווה שהיום כולנו למדנו איך דיון צריך להתנהל בלי קשר לתוכן, אלא רק לאופן של ניהול רשות הדיבור שיש לכל אחד מהצדדים. אני רוצה להודות לניר שושני ולמרקוס פרנקו על הערב הנחמד הזה, ואני מבקש מכל אחד מכם, מי שרוצה לנהל דיון ולא משנה באיזה צד הוא, אל תפחדו. זה היה הדיון הראשון שלי וסך הכל היה סבבה. הצד השני לא נושך ודיון מכובד ברוח טובה יכול רק לעשות טוב. מוזמנים לעשות לייק ולשתף. אני הייתי כמו תמיד בראון תינקר ונתראה בסרטון הבא.